שלום לכולם, נמצאת אתכם שוש אליז, מתקשרת הילרית הפותחת בקלפים. אני רוצה שוב להודות לכולם על כל הפרגון, כל המחמאות וכל הלייקים וכל התגובות המרגשות שלכם. אתם עושים לי כל כך טוב ונעים בלב, שזה עושה לי עוד יותר חשק לעזור ולהעלות עוד סרטונים. תודה לכולם. והיום אנחנו נשאל שאלה כזאת. האם תתקיים פגישה בינך לבין אהוב ליבך? האם תתקיים פגישה בינך לבין אהוב ליבך? בואו נראה מה הקלפים מספרים לנו ומה התקשור מוסר לנו. קודם כל יש ביניכם תלות כל כך חזקה אחד לשני, גם אהבה, גם געגוע. אתם אוחזים אחד בשני, במחשבות, בתת מודע. אתם פשוט מאוד קשורים אחד לשני. משהו כמו מגנט, שממגנט אתכם אחד לשני. נשיכה, תשוקה, אהבה, קשר קרמטי. הוא רואה אותך כאישה שאפשר באמת לבנות איתה. מאלף עטף, ממש התחלה חדשה וחיים יציבים, טובים. יש בך את הכל, גם נשמה טובה וגם אופי, יופי, חוכמה. יש בך הכל כדי להיות איתה. הוא גם רואה שאת אישה שאת מוכנה להקריב למען הקשר. פשוט להקריב למען האהוב שלך. כולך נתינה. יש בך המון המון נתינה. וזה מה שבעצם מחזיק אותו איתך. הנתינה שלך והמיניות, התשוקה. יש לו אלייך תשוקה מאוד חזקה, ולך יש אליו תשוקה חזקה. אתם נמשכים אחד לשני ממש כמו מגנט. כשהקשר הסתיים והנתק הזה, הרגשה בנשמה שלכם, של שניכם, כאילו זה סוף עולם. חרב עולמכם. פשוט ככה. כמו מוות. הוא לא רוצה להראות לך את הרגשות שלו. הוא מסתיר ממך את האהבה שלו כלפייך. מתחמן אותך. לפי מה שמראים הקלפים, כן, יש פה בשורה טובה. יש כאן בשורה טובה שהוא כן רוצה לפגוש אותך, ליצור איתך קשר, להיות איתך, להיפגש, להתחבק ולהיות ביחד. קרה משהו ביניכם, משהו לא טוב. זה פגיעה ממש חזקה, פגיעה באימון דווקא. זה לא חייב להיות פגיעה פיזית עם אישה אחרת. יכול להיות שהוא הסתיר ממך משהו או עדיף. גם יכול להיות שהבחור הזה שאנחנו מדברים עליו, הוא עוסק ב... או שהוא מעשן סמים, או שהוא מאמר, משהו כזה, והוא מרגיש שהוא בגד באמון שלך, וכביכול זה נראה שהוא העדיף את הדבר הזה על פנייך, ואז הוא מרגיש שהוא בגד באמון שלך.
שהוא הסתיר ממך דברים. הדרך היא פתוחה. יש כאן אהבה. יש פה אהבה חזקה ביניכם. יש פה התחלה של תקשורת. אחרי הנתק הזה שהיה ביניכם, שהכל נגמר, ושניכם הרגשתם שאתם חסרים אחד לשני, אתם מבינים שאתם מתגעגעים ואוהבים אחד את השני. יש פה תשוקה מאוד חזקה, משיכה. יש פה רצון להיות ביחד. יש פה רצון להיות ביחד. קצת קשה. יש פער מהנתק הזה. אבל בכל זאת יש מישהו שדוחף אותו לחזור. כי אותו בן אדם בחיים שלו, מהעבר שלו, מישהו שכן ראה אותך והתרשם ממך לטובה, אותו בן אדם הוא בא ואומר, תחזור אליה, האקסיט שלך, הבחורה הזאת שהיית איתה, האישה הזאת, תחזור אליה, היא טובה לך, היא מתאימה לך. את דואגת הרבה, חושבת הרבה, כן, לא, מה יהיה, ישלח הודעה, לא ישלח הודעה, נהיה ביחד. הוא התייעץ, אני כאן רואה שהוא התייעץ עם אנשים שמבינים, יש מצב שזה אפילו איזה רב פה, שהוא ילך אליו והוא יספר את הסיפור שלכם, ויגיד שיש לו איזושהי בעיה שבעקבותיה הקשר נותק. והרב הזה יעמיד אותו במצב שהוא יצטרך לעשות החלטה. לעשות החלטה. כן, הוא יעשה החלטה טובה. יעשה החלטה שהוא רוצה לפגוש אותך. כפי הנראה הוא ישלח לך אס-אמס. ויקבע איתך להיפגש. זאת בעצם הייתה השאלה לקלפי טארוט. האם תתקיים פגישה בינך לבין אהוב לבך. שיהיה לנו כל טוב. בהצלחה.